בת 32, 100,000 שקל חובות בהוצאה לפועל. מה אני עושה? שלום, אנחנו מרשות האכיפה והגבייה. כן, כן, רשות האכיפה והגבייה. ואנחנו פה לראשונה בצוות של האקתון. מי אנחנו? אז יש לנו ויש לנו אותי, זוהר דורני, מנהל פרויקטים וקשרי חוץ. אז מה באנו לספר לכם? אכיפה והגבייה, אמרתי כבר? אז מה יש לנו? יש לנו נתונים, כי זו העבודה שלנו. יש לנו יכולת פילוח, כי זו העבודה שלנו. יש לנו אמצעי תקשורת, כי זו העבודה שלנו. ויש לנו משאבים טכנולוגיים, ויש לנו את היכולת והרצון לסייע ולשקם אנשים בסיכון לאלימות כלכלית. אז איך נעשה את זה? נאתר אותן, נפנה אליהן, נבין מה הצורך שלהן, ונסייע בכלים העומדים לרשותנו, ויש לא מעט. כי זה חשוב לנו. יש יותר מדי נשים שזקוקות לסיוע שלנו בכל שנה.